רבותיי, אני רוצה לדבר איתכם כמה רגעים על המעלה העצומה של זיכוי הרבים. הרבה פעמים אתם מביאים חבר לשיעור תורה, בת מלך מביאה חברה לשיעור תורה, הם מתחזקים, לומדים דברים חדשים ומיישמים. אז תדעו לכם, כל מה שהם לומדים בשיעור זה בזכותכם, כל מה שהם לומדים בשיעור נזקף גם עבורכם. ואני רוצה לספר לכם סיפור, סיפור מצמרר, סיפור מרתק, שיראה לכם מה חושבים בבית דין של מעלה על מי שמזכה את הרבים, על מי שעושה חסד עם אחרים. מסופר על אדם אחד שהיה עיוור, והבן שלו הלך איתו יד ביד. שניהם הולכים ברחוב ופוגש בהם אדם יקר שקוראים לו בעצם המגיד מדובנה. המגיד מדובנה, הצדיק גדול מאוד, רואה את שניהם ואומר להם, מה קרה? והבן מסביר למגיד מדובנה, אבא שלי עיוור, אנחנו עניים, הבגדים שלנו קרועים. המגיד מדובנה מתמלא ברחמים עליהם, והוא מכניס אותם לביתו, וסח אותם, ומאכיל אותם, ומשקיע אותם, ומקיים מצוות אורחים, שהיא אחת המצוות הגדולה ביותר, גדולה הכנסת אורחים מהקבלת פני שכינה. הוא רואה שהילד חריף, הוא רואה שהילד מלומד, אבל אין להם כסף, הם עניים. מה הוא עושה? הוא משלם. הוא משלם עבור הילד הזה ושולח אותו לתלמוד תורה, כי לאבא שלו אין את האפשרות, כי אבא שלו עיוור. לימים רבותיי, הקטן הזה הופך להיות גאון בישראל, וקוראים לו הרב שלמה קלוגר, שחיבר עשרות ספרים. רבותיי, המגיד מדובנה מספר שפעם אחת הוא הולך לישון והוא חולם חלום, ומראים לו בחלום שהוא כתב עשרות ספרים. הוא מתעורר והוא אומר, אני לא כתבתי עשרות ספרים, איך זה יכול להיות? ואז הוא נזכר שאמרו לו בחלום, אתה אמנם לא כתבת עשרות ספרים, אבל בשכר זה שאתה שילמת כסף עבור תלמידי חכמים, שהיה אכפת לך מהבן של הרעני הזה והעיוור הזה, ודאגת לו ותרמת ועזרת ונתת מהונך לכבודו, כל המצוות שהוא עשה נזקפות לזכותך. אז רבותיי, שאתם מביאים חבר לשיעור תורה, בת מלך מביאה חברה לשיעורי תורה, שאתם תורמים צדקה לתלמידי חכמים, צדקה לישיבות, רבותיי, אין דבר גדול יותר מזה בדור האחרון, אין זיכוי הרבים יותר גדול מזה. יהי רצון שהזכויות של כל עומדי התורה יעמדו לנו, ונזכה להביא חברים ולקרב חברים ולעשות רצון השם, כי אנחנו ממש ממש קרובים לגאולה. אז יהי רצון שתביאו חברים ותשלחו את הסרטון הזה לחברים, כדי שגם לכם יהיה חלק בזיכוי הרבים, וגם אתם, כל המצוות שהחברים שלכם יעשו, יזקפו גם לזכותכם. כי הם ילכו לשיעור תורה, ילמדו נטילת ידיים, ילמדו ברכות, ילמדו כמה חשוב ברכת המזון, כמה חשוב להתפלל במניין, כמה חשוב להגיד קריאת שמע של המיטה, והכל בזכותכם. ששלחת להם איזה לינק, איזה סרטון, אז תשלחו את הסרטון הזה, וגם אתם תהיו מזכי הרבים. תודה רבה על ההקשבה, ויהי רצון שכולנו נרחם על אחרים, ויקוים בנו כל המרחם על הבריות, מרחמים עליו מן השמיים.